ערב טוב. אנחנו ממשיכים בלימוד סדר התפילה שלנו, והיום אנחנו נעסוק במזמור התהילים למנסח בנגינות מזמור שיר, שזה המזמור שלפי הנוסח שלנו אומרים אותו לפני ברוך שאמר. המזמור הזה נקרא אצל הראשונים שניים מגדולי הפוסקים, רבי דוד אבודרהם שחי במצרים ורבי אהרון מילוני בעל אורחות חיים, קוראים לו מזמור המנורה. אתם בוודאי ראיתם במספר מקומות עמוד של שליח הציבור, שלפניו יש ציור של מנורה, והציור עצמו מופיע, כל המזמור הזה מחולק לפי המילים, מחולק לפי הקנים של המנורה, והמקובלים עסקו בזה הרבה, בעיקר חסידים הראשונים באשכנז. הביטוי חסידים הראשונים באשכנז איננו מכוון לתקופת החסידות של הבעל שם טוב שהיא התפתחה במזרח אירופה, אלא חסידי אשכנז היו שנים רבות מאוד, 300-400 שנה לפני כן, דורו של רש"י, אחרים. אחד הגדולים מחסידי אשכנז היה רבי אלעזר מוורמייזה, בעל הספר הרוקח. הוא כתב חיבור ארוך מאוד לגבי כל כוונות התפילה, הכל בדרך הקבלה. אני אינני מבין בזה שום דבר, אבל מי שמסתכל בדף הזה שלפניכם, אז הוא רואה כבר מדוע המזמור הזה נקרא מזמור המנורה. אם אתם תהפכו את הדף, תעשו אותו בצורה כזאת, אתם תראו את המנורה. זאת אומרת, הפסוקים ערוכים בדיוק בצורה מקבילה מבחינת מספר המילים, מספר האותיות. יש כאן עוד דפים אם מישהו צריך, אבל כמובן על זה נאמר, אל תתאפס על המילה. צביקה, הכוונה היא שהפסוקים מקבילים, זאת אומרת פסוק ב' מקביל לפסוק ח'. אתה יכול לראות לפי הצורה נכון, וגם ו' וז' הם 6. הפסוק הראשון הוא בעצם לא בתוך העסק, למרות שכותבים אותו בפנים, אבל באמת זה איך כותבים, איך מסדרים את זה במנורה, אז בזה נחלקו גם כן המקובלים. זה לא פשוט, יש לפחות שתי שיטות עיקריות בעיקר. אם מסדרים את הקנים, זה לא בדיוק ככה כמו שזה כתוב, כמו שזה מצויר כאן, כמו שזה מופיע בצורה כזאת. השאלה אם זה בעיקר מימין לשמאל או משמאל לימין. זאת אומרת, אם מי שאומר את המזמור הוא בעצם מדליק את המנורה, ואז הוא הולך משמאל לימין, כי מדליקים ימינה. או שמי שאומר את המזמור הוא עומד מול המנורה, ואז הפסוקים מסודרים ימינה, מימין לשמאל. אבל זה סתם, זה הסברה מאוד מאוד כללית, עקרונית, שטחית, אני לא מבין בדברים הגדולים שמדברים שם. אבל המזמור הזה, מזמור סמ"ז, נקרא מזמור המנורה, והמילים שנספרות כאן, האותיות הם כמניין אריה, ועל כן יש כאן משהו מיוחד במזמור הזה.
באמת, אמנם רק הראשונים מזכירים את השם מזמור המנורה, אבל האמירה של המזמור הזה מוזכרת כבר אצל הגאונים. מחבר הסידור הראשון, שהוא אמרם גאון, הוא בעצם כבר מזכיר, אלא שהוא מזכיר את המנהג לומר את המזמור הזה בשחרית של יום הכיפורים. לא היו אומרים את זה כל יום, אבל עם שחרית של יום הכיפורים זה גם כן כנראה משהו מיוחד במינו. אבל אחר כך היו גם מנהגים שונים של מתי בדיוק, איפה להכניס את זה בתפילה. רבי דוד אבודרהם כבר מזכיר את זה, נראה את המילים שלו מהספר אבודרהם, ששם יש גם פסקי הלכות רבים וגם ענייני התפילה. ואני מתייחס לקטע שהוא מודגש באדום, כן? בקצת מקומות אומרים אותו בכל יום מפני שנקרא מזמור המנורה, והקורא אותו בכל יום נחשב כמדליק המנורה הטהורה בבית המקדש, וכאילו מקבל פני שכינה. זאת אומרת, המשמעות של הדבר הזה, אולי אנחנו נצליח משהו להגיד מהתוכן, מה שאנחנו מצליחים להבין בתוך המזמור הזה, למה יכול להיות שהוא קיבל את הצורה הזאת, זאת אומרת, למה זה נכתב בספר תהילים בצורה כל כך מדויקת כל כך, עד כדי כך שצורתו של המזמור היא מנורה. דרך אגב, הפעם הראשונה שאני התוודעתי, ידעתי שזה נקרא מזמור המנורה, וידעתי שבעצם כותבים את זה בציורי המנורות לפני שליחי ציבור במקומות רבים, אבל אף פעם לא גיליתי את זה, עד שפעם אחת פשוט העתקתי את הפסוקים, כמו שאתם רואים כאן. העתקתי את זה פשוט מפרויקט השו"ת, ושמתי את זה על דף, פתאום אני רואה לעיניי מנורה. ואז הבנתי שדברים כאלה לא סתם קראו לזה באמת מנורה. ובכל אופן, אז כאן, לא סתם זה קרה, ספר תהילים נכתב ברוח הקודש. דוד לא היה היחיד שכתב ספר תהילים, על ידי 10 זקנים, ואיננו יודעים, כמו שאומר הרד"ק, איננו יודעים מי כתב את המזמור הזה. אין כאן גילוי של השם כמו אסף וכדומה, אבל אנחנו רואים שזה נכתב בצורה מדויקת מאוד. אז זה מה שאומר כאן אבודרהם, אומרים את זה כל יום. מי שהראשון שהכניס את אמירת המזמור הזה בבוקר לפני ברוך שאמר, זה הארי. הזכרנו שנוסח התפילה שלנו מכונה נוסח ספרד, הוא בעצם בנוי על היסוד של נוסח הארי, כי גם בנוסח הארי היו כל מיני הבדלים, אפילו כבר בין התלמידים שלא היו הבדלים. אז הארי כותב במפורש, או נגיד ככה, זה יותר דיוק, תלמידו של הארי כמעט ולא השאיר דברים כתובים. אבל רב חיים ויטל בשאר הכוונות, הוא בעצם כותב במפורש בצורה ברורה בשם הארי, להגיד את המזמור הזה לפני פסוקי דזמרה, לפני ברוך שאמר. אם כן, המדרש, תסתכלו במדרש שמופיע כאן בפסקה השנייה, אומר כאן המדרש דבר כזה. המדרש הזה לא נאמר על המזמור שלנו, מזמור סמ"ז, אלא מזמור ד', ששם כתוב בפתיחה גם כן למנצח בנגינות מזמור. אז אומר מהמדרש, מדרש תהילים, המזמור הזה נאמר ב3 מיני שבח: בניצוח, בניגון, במזמור. בנגינות שהוא של נבואה, למנצח שהוא ראוי ונאה לנצח, למי שניצחו לנצח נצחים. אז המדרש אומר כאן בעצם שני דברים. דבר ראשון, אתה צריך לדעת שכתוב בספר תהילים למנצח, פירושו של דבר שזה נאמר בצורה מסוימת שיש מנצח על מקהלה, על התזמורת. כי כך ראוי שיהיה מנצח, למי שראוי שהוא לנצח נצחים, אז ראוי שזה יבוא בצורה של מנצח. זאת אומרת, לא כל מזמור תהילים היו מנגנים אותו בתזמורת עם מנצח. דבר שני, נגינות. נגינה היא נגינה שהיא באה מתוך נבואה.
זאת אומרת, הלוויים היו בעלי רוח הקודש, וכשהם היו מנגנים, יודעים בדיוק את המזמורים שהם מנגנים, הייתה שורה עליהם רוח הקודש, לפחות בבית ראשון. אז בניצוח, בניגון וגם במזמור. המדרש כאן איננו מסביר מה זה מזמור. אבל מה המשמעות של מה שכתוב כאן? המשמעות היא גדולה מאוד. אצלנו במזמור ס"ז כתובים 4 ביטויים: למנצח, בנגינות, מזמור, שיר. זאת אומרת, ואין מזמורים רבים בספר תהילים שהיו נאמרים בארבעה מערכים של נגינה. זאת אומרת, היו כאלה שהיו מנגנים מתוך נבואה, אולי היו גם אחרים שלאו דווקא בין נבואה. וזו שאלה של מדרגה בתוך הלוויים. יש למשל בספר דברי הימים תיאור מפורש איך מתוך מעמד גדול של תענית של יהושפט המלך, אז אחד הלוויים זוכה לרוח הקודש. זה המעמד של יהושפט לפני שהוא יוצא למלחמה, מלחמה קשה וכבדה שהוא חשש ממנה מאוד, והוא זוכה לנבואה תוך כדי המעמד הגדול הזה, ומול כולם הוא אומר את הנבואה ליהושפט המלך. אז הלוויים הייתה בהם רוח הקודש, אז היו כאלה, היו ככה במדרגות בתוך, בין הלוויים היו מדרגות. אולי גם עמדו, היו מעלות, היו שם מעלות, היו שם מדרגות שונות. אז היו כאלה, היה מנצח, היו ניגונים, היו מזמרים, זה שירה בפה, והיו כאלה שהיו שרים. מה ההבדל בין מזמור לבין שיר? אינני יודע להגיד. אבל מה שהמדרש רוצה להגיד, שתדע לך שלא כל מזמור תהילים היה נאמר באותו אופן של תזמורת ומקהלה. היו מזמורים שנאמרו בצורה כזאת. דוד מזמור, מזמור לדוד. נראה תכף במאמר אחר של המדרש מה המשמעות של לדוד מזמור ומזמור לדוד. בכל אופן, היה כל קונצרט, כל שיר של הלוויים היה דבר מורכב מבחינה מוזיקלית. היה דבר מורכב, ולמעשה היו שרים אותו בצורה אחרת, בצורות אחרות. זאת אומרת, יש כאן במזמור שלנו, מזמור המנורה, זה היה אחד הקונצרטים, אם אני משתמש בכוונה בשם הזה כדי לתת לזה איזשהו, לסבר את האוזן, למנצח בנגינות מזמור שיר. המזמור הזה היה נאמר באיזו תזמורת מיוחדת של ארבע קבוצות שבתזמורת. כן, לא שאני יודע להגיד כמה היו, כמה כלים וכן הלאה. אז זה חשוב במאמר הזה. במאמר הבא, גם זה ממדרש תהילים, כאן זה ממזמור כ"ד. זה מזמור כ"ד, זה אנחנו אומרים אותו כל יום ראשון, לכל הכנסת ספר תורה ביום חול. לדוד מזמור להשם הארץ ומלאה תבל ויושביבה. אז כאן המדרש מסביר לנו כל מיני פתיחות של מזמורים, מה המשמעות שלהם. אז תראו מה שהוא כותב: שנו רבותינו, כל פרשה שאמר דוד בספר תהילים כנגד עצמו וכנגד כל ישראל אמרה. זאת אומרת, אתה אומר פרק תהילים, אנחנו אומרים הרבה פעמים מקומות שבלשון חז"ל הם האותיות אהבי, שהן אינן אותיות לא תמיד נקראות, אז הם היו מדלגים עליהם בכתיבה, או שזה כדי שרצו לחסוך. מה זה? יכול להיות, אבל טוב, אבל לא ראיתי שהחליפו את התף בתת. בכל אופן, אז זה דבר ידוע שיש מקומות הרבה פעמים בארמית של ירושלמית בוודאי היו קיצורים כאלה, כן, כמו שמזכיר נריה מקום רבי יהודה, אז שם כתוב י"ו ד' יהודה. אבל יש חילוקי דעות בין החוקרים. אם הסיבה היא שהדיו והקלף היו יקרים, אז הם רצו לקצר
לחסוך. אנחנו לא מבינים את המושגים האלה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו פשוט מיליונרים, איננו מבינים את המושגים של החיסכון של פעם, או שבאמת יש כאן שאלה של שיטת כתיבה עברית בצורה אחרת. למשל, כן. אז בכל אופן כותב כאן, אנחנו אומרים למשל תחנון. הששם מכעס אני עתקה ועוד צהרי. זה באמת זה היה אצלי כל לילה, שאני אומר את זה בבוקר. טוב, הששה בכעס אני עתקה בכל צהרי, כל לילה אנחנו בוכים על הדבר הזה. לא פשוט, ולכן באמת המאירי כותב שהספרדים לא אומרים את מזמור ו' בתהילים לתחנון בנפילת אפיים, אלא אומרים מזמור כ"ה. כי אומר המאירי, אנחנו לא במדרגה של דוד המלך שאנחנו יכולים להגיד את זה. זאת אומרת, יש מזמורי תהילים, גם ק"י"ט שאנחנו אומרים. דוד מדבר שם על התורה, הרי התורה מוזכרת במזמור ק"י"ט, לא רק בשמונה קטעים של אלפא ביתא, יש 8 ביטויים של תורה. עדותיך, חוקיך, מצוותיך, בריתיך, יש 8 ביטויים של תורה. כל קטע מופיע מספר ביטויים של תורה, הכל על התורה, אבל ביטויים אחרים. אבל יש שם דברים, אנחנו רואים דברים שדוד המלך אמר, ואני לא בטוח שאני מסוגל להגיד את המילים האלה, לא במדרגה שלו. אז מה אומר כאן המדרש? כל פרשה שאמר דוד בספר תהילים כנגד עצמו אמרה, וכנגד כל ישראל. כל פרשה אמורה בלשון יחיד כנגד עצמו אמרה. הוא לא אמר עד שאני צריך להגיד את זה כמותו. אני יכול להגיד, ככה אמר דוד המלך. ואם הוא אמר בלשון רבים, אז זה כנגד כל ישראל. בכל מקום שנאמר למנצח בנגינות, אינו אלא לעתיד לבוא. אז כאן נותן לנו המדרש מפתח נוסף, שמנצח בנגינות זהו, כשהיו אומרים מזמור שעניינו לעתיד לבוא, היו אומרים אותו בשיטת תזמורת כזאת שיש גם מנצח וגם נגינות של נבואה. אז התזמורת של לווים הייתה מסתדרת בצורה מאוד מאוד מסוימת. אז המזמור שלנו, לא רק שיש 4 ביטויים כמו שהזכרנו קודם, גם אנחנו יודעים שזה נקרא מדובר על העתיד לבוא. המזמור הזה מדובר על העתיד לבוא. מה? יש הכרח לומר שזה מנצח כמו שאנחנו מביאים לרשות שלנו. לכאורה כן, אתה גם רואה את זה, לכאורה כן, כי אתה רואה את זה גם לשון המדרש, שלנצח למישהו, לנצח, זאת אומרת יש ניצחון, מי שמנצח. הרי בכל אופן הביטוי של לנצח זה מופיע גם במקרא, זה לא רק מופיע בלשון של ימינו. האם זה בדיוק המנצח זה שעושה את התנועות בשביל התזמורת? אינני בטוח, יכול להיות שהמנצח הוא היה מנגן. והוא היה מוביל את השירה בצורה אחרת. יכול להיות שהוא היה שר, אבל היה מישהו שהיה מוביל את התזמורת, ולכן את השירה. יש לה משהו קצת יותר מורחבת, אנחנו רואים, לנצח על מלאכת בית השם. אבל משהו דומה, כלומר, נכון, כן. זה מה שאמרתי, שגם בלשון המקרא אנחנו מוצאים את הביטוי הזה, אבל בכל אופן, האם זה בדיוק בצורה שהוא עומד ועושה תנועות? לא בטוח. אם הוא היה לוי, אז יכול להיות שהוא היה עומד בכלל עם פניו כלפי הקודש, יותר סביר, הוא היה שר או מנגן. היו כאלה במדרגה כזאת, שהם היו בשירה שלהם או בנגינה שלהם, היו יכולים להוביל את כולם. גם אם לא עושים להם תנועות, עכשיו אתה, עכשיו אתה, עכשיו אתה. כן? אם אנחנו מתחילים לדבר על המזמור עצמו, על המילים של המזמור עצמו, אז בואו נראה כאן כבר את המדרש, את הקטע השלישי מן המדרש. אומר כאן המדרש, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוקים יכוננו יברכנו, יאר פניו איתנו סלע. בברכה שמברכים את בניך, בא ברכם. ומה מברכים? מברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה. אף כאן ברכם, כן, אלוקים יכוננו יברכנו. המדרש מזהה שבתוך המזמור הזה מופיעה הברכה השנייה האמצעית של ברכת כהנים. לא יברכך השם וישמרך, הוא מזכיר את זה כי זה ההתחלה.
הברכה השנייה, יאר השם פניו אליך ויחונקה, נמצאת כולה בפסוק ב'. אלוקים יכוננו יברכנו, יאר פניו איתנו סלע. זה מופיע. הברכה השנייה, זה לא סתם. ממשיך המדרש ואומר, אם עשית כן, הודעת בעמים עוזיך. הפסוק, הביטוי הודעת בעמים עוזיך לקוח מתהילים ע"ז, ששם מופיע הביטוי הודעת בעמים עוזיך, שנאמר לדעת בארץ דרכך. זאת אומרת, תחבר את מה שנאמר במזמור הזה, מזמור ס"ז, עם מה שמוזכר במזמור ע"ז, הודעת בעמים עוזיך, כי בשני המקומות מופיע הביטוי לדעת. הודעת, לדעת, השורש ידיעה. לכך אמר רבי ברכיה, אין הקדוש ברוך הוא משה את ישראל במעשים אלא להודיע גבורתו ולהודיע שמו. זאת אומרת שישועת השם שמופיעה היא בשביל להודיע את גבורתו של הקדוש ברוך הוא. אז אם אתה תעשה כן, שאתה תברך אותנו בברכה של יאר השם פניו אליך, אז אתה בעצם תודיע את גבורתך לכולם. ואז ממשיך המדרש ואומר, אני עכשיו בקטע השלישי שלו, מהו להודיע את גבורתו? אמר רבי אלעזר, יכול שעובדי אלילים אומרים נושא להם פנים? הביטוי נושא להם פנים הוא מופיע כמובן מהברכה השלישית של ברכת כהנים, יישא השם פניו אליך. יכול להיות שהם יגידו, מה הקדוש ברוך הוא יש משוא פנים שהוא נושא פנים לישראל? אין שוויון באכיפה, אין שוויון אצל הקדוש ברוך הוא, הוא עושה טובה למי שהוא רוצה. לא, ולא עוד אלא שמודים לו, שנאמר יודוך עמים כולם. למה? שהקדוש ברוך הוא מגלה צדקתן של ישראל, שנאמר למען ציון לא יחשה. אני מקצר כאן, דילגתי על פסוק אחד. הקדוש ברוך הוא יראה לכל העמים מדוע עם ישראל זכאי באמת להארת פנים גדולה יותר, לנשיאת פנים, שהם לא ראויים לה. זאת אומרת, יודוך העמים שכתוב בפסוק ד' זה יודוך לשון הודאה, שהם חייבים להודות שעם ישראל באמת מגיע לו. שאם אתה תעשה כן לעתיד לבוא, לדעת בארץ דרכך, הכוונה היא לדעת, להיוודע מה ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא מוביל מהלך בעולם, מי שמוביל את המהלך זה עם ישראל, ולכן עם ישראל זכאי להארת פנים גדולה יותר מאשר כל אומות העולם. והנקודה כאן זה לא סתם לראות שהקדוש ברוך הוא מושיע את ישראל, אלא שאומות העולם סוף סוף יודו שדווקא עם ישראל זכאי לישועה הגדולה הזאת, ולא עמים אחרים. ואין כאן טענה של האפליה, או מה פתאום אתה מגרש עמים מחבל הארץ הזה, למה הם צריכים לצאת מכאן, הם ישבו כאן עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, מיליוני שנה, אינני יודע כמה. אין טענה כזאת, תתבטל הטענה הזאת. ואז, אם כן, בנקודה הזאת אומר המדרש, שהיודוך העמים אלוקים, יודוך עמים כולם, זה לשון של הודאה על האמת. הם מתברר שמודים על האמת שעם ישראל זכאי. וכאן מתברר, אני אקצר קצת בגלל הזמן, שזה לא כפל לשון. כתוב כאן הרי במזמור הזה, כתוב פעמיים יודוך עמים אלוקים. זה לא כפל לשון. מה כתוב בפעם השנייה? ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ הנכסלה, יודוך עמים אלוקים, יודוך עמים כולם. הפעם השנייה זאת הודעה של תודה, לא של הודעה על האמת. זה לא כפל לשון, זה רק שימוש באותו שורש, אבל בעצם משמעות אחרת. בפעם השנייה, הקדוש ברוך הוא בעצם בא לשפוט את עם ישראל, את הגויים. תשפוט עמים מישור, תשפוט אותם במישור ותנחה אותם, והם יגידו לך תודה. סוף סוף בא מישהו לפתור את הבעיות של העולם, כי האום לא הצליח ונאטו לא הצליחה, ברית המועצות בוודאי לא הצליחה, ואף אחד לא מצליח,
ויבוא יום אחד מי שיעשה סדר, משיח, מלך המשיח, והוא יעשה סדר, והוא ידון וישפוט בצדק. אומר הרד"ק דבר ממש מבהיל, גם הגויים שיבואו להילחם נגדנו במלחמת גוג ומגוג, גם אותם השם ישפוט בצדק. הוא אומר שעליהם זה נאמר. זאת אומרת, אם יבואו בריטים ורומנים וערבים ויפנים, העונש שלהם לא יהיה זה. כל העם לפי החשבון ההיסטורי שלו. קבורה ליפת, כתוב, קבורה ליפת. מה? קבורה ליפת, כתוב. זה דבר אחד. אבל מה שאומר הרד"ק, הוא אומר שכל עם יקבל את העונש שלו בעצם לפי מה שמגיע לו באמת. ואז פתאום כל עם יבינו שבאמת יש כאן חשבון צודק מוסרי, שאתה לא יכול לעשות השוואה בין עם אחד לעם שני. ואז זאת תהיה הודעה של תודה, תודה הקדוש ברוך הוא, שאתה בא, אתה יודע מה קורה בסוריה, אתה יודע מה קורה בעיראק, אתה יודע מכל מיני מקומות, לא רק בבלפור, כל מיני מקומות, בבני ברק. בכל מיני מקומות, בלגן בעולם, ואין מי שיעשה סדר. גם במעצמה הנאורה, גם שם כבר יש קצת מתחילים, כבר יש רעידות אדמה, יש שם יותר מדי אנשים חמושים שמסתובבים בארץ ההיא. ואין אף אחד שעושה סדר. יבוא הקדוש ברוך הוא על ידי המלך המשיח ויעשה סדר. אז יודוך העמים כולם יגידו תודה. בשלב הראשון הם יודו על האמת שעם ישראל הוא זכאי. בשלב השני זה תודה אחרת. ואז מה השלב השלישי? השלב השלישי, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוקינו, יברכנו אלוקים, יראו את הברכה שמופיעה בארץ ישראל, יראו איך גדולים אוכלים ארוחת בוקר, לא כל אחד מקבל רבע עגבניה, ורבע עגבניה תופסת בעצם חצי שולחן. ו10 אנשים יכולים לאכול רבע עגבניה. כמו שהגמרא אומרת בסוף מסכת כתובות. ברכה כזאת בארץ ישראל, מה זה דבר זה? זה מדבר זה. יראו את הדבר הזה, ואז השלב השלישי של העמים, יראו אותו כל אפסי הארץ. זה לא יראו מלשון ראייה, זה יראו מלשון פחד. אז יש יודוך הודעה על האמת, יש יודוך לשון תודה, ויש יראו אותו כל אפסי הארץ. זה השלב השלישי, זה מה שנאמר. זה אור של המנורה. זה אור המנורה, שהמנורה מאירה לעולם. המנורה של בית המקדש, זה המזמור הזה, הוא מספר את האור שיהיה בעולם כתוצאה מההתגלות הזאת של הקדוש ברוך הוא. עד כאן.